תראו מי באמת כאבה לה הבטן והלכה לגן, ואז הגננות התקשרו לבוא לאסוף אותה כי באמת היו לה כאבי בטן. מסכנה שלי. אז צילמתי סרטונים, ערכתי מלא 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 מיילים, ערכתי כאילו את הוולוג של אתמול שאתם כאילו שלי ושל אתמול בשביל המקור של שם, לא משנה. יש לי סרטון אחר שכרגע עולה ליוטיוב, שזה סרטון, בואו נראה כמה נשאר ממנו, 79%. זה סרטון מסדרת בסטי בקשי, שזה סדרת סרטונים שאני עושה שהם ממש מיועדים לבני נוער. זה סרטונים שלא, כאילו, מה זה לא מיועדים לאנשים יותר מבוגרים? אם בא לכם אתם יכולים לראות את זה גם, אבל זה נושאים שהם מאוד מאוד נוגעים לבני נוער. והפעם עשיתי סרטון על איך לחפש חופש, אני מחפשת חופש, איך לחפש עבודה בחופש הגדול לבני נוער. וגם דיברתי שם על כל הזכויות של בני נוער, אז אם אתם לא צופים בערוץ הראשי שלי ואתם בני נוער, או שאתם מכירים בני נוער שמחפשים עבודה, כנסו לערוץ הראשי, כי יש שם אחלה סרטון באמת עם כל הזכויות וכל ההמלצות שלי. רגע, נו, מה באתי את זה? מה רצינו לעשות עכשיו? נזכרתי. רצינו לבדוק עם הכבל, אני קניתי כבל לחבר את הלפטופ שלי לטלוויזיה, כי אני רוצה להוריד סרטונים באייטונס, לא סרטונים, כל אצלי זה סרטונים, אני רוצה לקנות סרטים באפל סטור, כאילו, ו... תודה רבה, את עושה לי תסרוקת, ואני רוצה לחבר את הלפטופ שלי לטלוויזיה כדי שנוכל לראות את הסרטים. איזה סרט רצינו לראות? בלרינה. אז יאללה, בוא נראה אם אנחנו נצליח לגרום לזה לעבוד. אז אחרי יום שלם של עבודה, אנחנו בבית עם כל הילדים, כולם פה, אוכלים קוקיז. אריה, what are you doing? את גונבת לליה מהעוגיות שלה? אז הזמנו סושי. אני לא מצליחה לצלם ולוגים עם הילדים. It's too loud. כמה רעש. כמה רעש. אתה מעודד אותו, עידן. אתה זה שמחנך אותו לצרוח. אני השפעה רעה לילדים שלך. אתה השפעה רעה, אני לא אתן לך לשחק איתם יותר. יש. איזה מזל שיש סושי להיריון. היי. טוב, אני ממש מתנצלת על החוסר עקביות בוולוגים ביום, שלושה ימים האחרונים. אני פשוט, כאילו, אני עייפה. אני, אין לי מילה אחרת להגדיר את זה. אני בטוחה שתסלחו לי על זה, ואתם תתחשבו בזה שאני בהיריון, ובאמת, אני עייפה. אני חושבת שהוולוג של אתמול בלילה, הפנים שלי של אתמול בלילה, שעכשיו ראיתם רגע לפני זה, כזה מסביר הכל. לפעמים נורא נורא קשה לצלם ולוגים עם כל הילדים, ואמרתי, טוב, אני ירדים את הילדים ואז אני כאילו ימשיך לצלם ולוג. ואני אגיד לכם את האמת, אני נכנסתי למיטה ב7:30 בערב, זהו, ופשוט לא יכלתי להביא את עצמי לפתוח מצלמה, לעשות שום דבר, כלום. נכנסתי למיטה ב7:30, אני חושבת שכבר נרדמתי ב9:30, ואני נורא נורא יפה, אז אני מצטערת על זה, ממש. אז ככה, עכשיו אני בדרך לדרום תל אביב, מוקדם בבוקר, יש לי שם כמה סידורים ופגישות, דברים ביורוקרטיים שצריך לסדר. מי שונא ביורוקרטיה? אני. אני עכשיו ברמת החייל, ואני עם תמי ואיתן, שאיתן פורח, הוא לא רוצה להיות בפריים. הוא עשה אימון בחדר כושר והוא נורא נורא תפוס. אתה לא עשית אימון בחדר כושר? את מתבלבלת עם מישהו אחר. אז למה הוא תפוס? הוא סתם תפוס? למה הוא צולע, אני אומרת. זה לא היה בגלל אימון? אתה סתם תפוס? טוב, אז כנראה...
לא שמגיעים לגיל בחיים שאתה סתם תפוס. הגענו לגיל, עכשיו. אז אמרתי לו שאם הוא ילך טיפה ברגל, אז ישתחרר לו. אבל האמת שחשבתי שזה מאימון. קיצור, אנחנו בדרך עכשיו לרשת, לפגישה, שמשהו ממש ממש גדול קורה, ולא יכלתי לספר על זה, ועכשיו אחרי הפגישה הזו אני יודע אם אני יכולה לספר לכם. אז... I'll let you know. טוב, אז אנחנו אחרי הפגישה ולצערי אסור לי, אסור לי לספר בינתיים. מחר יהיה... מחר אני אוכל לצלם כנראה לבלוג, ואז שזה יעלה רק ביום ראשון, ואז כאילו ביום ראשון כנראה אני אוכל לספר לכם, כאילו... אני ממש מתה לספר לכם, אבל אסור לי, מה אני אעשה? יש דברים שהם גדולים ממני. בקיצור, אני ונתנאל עכשיו אוכלים ארוחת צהריים. היי נתנאל. וכל מי שמזהה את נתנאל כאילו ברחוב ולא יודע מאיפה, זה מפה, זה מהוולוגים שלי. אז אני לקחתי קוסקוס עם פירות וקציצות עדשים, חינה וסלט כרוב. אני קובעת נראה. יו, די, מה זה החום הזה? אומייגד, אני לא יכולה. זה חום לא אמיתי, רשום לי 34 מעלות, זה לא אמיתי החום הזה, אני כולי חב לי. אני הולכת סוף סוף לעשות פדיקור ומניקור, כי למה? כי ככה, כי אני רוצה. ב-2019 אישה יכולה לעשות פדיקור ומניקור מתי שבא לה. אז אני אחרי מניקור. איך הצבע? מה דעתכם על הצבע? אתן לכם את הצבע, לא הכי קיצי, אבל צבעים כאלה אני אוהבת. עכשיו, במהלך המניקור התחיל לי כאב בטן, אבל לא כאב בטן, זה כאילו לגמרי כאב בטן של הריון. כאילו, נראה לי חם לי מדי, ונראה לי לא שתיתי מספיק. אני שתיתי עכשיו 4 כוסות מים, כאילו אחד אחרי השני ככה, וקצת נרגע, אבל לא הייתי מגדירה את זה טיפשות, כי כן שתיתי היום. אבל אני חושבת שלא שתיתי מספיק, וזה מה זה מסוכן. אנחנו כולנו לא שותים מספיק, אבל בהיריון עוד יותר, ואני שמה לב שתמיד, כי תמיד אני לא שותה מספיק בהיריון. אז תזכירו לי שאני צריכה לשתות, בבקשה. אז עכשיו ניסע הביתה, נאסוף את הילדים, נמשיך עם היום. אני מקווה שעידן יחזור מוקדם, כי... מתחיל להיות לי קשה וכבד להיות עם הילדים אחר הצהריים, אני לבד, כי... כן, עמנואל נכנס לגיל שקצת קשה, כי הוא מוציא הכל מהארונות, הכל. וקשה לי כבר להתכופף ולהרים אותו ולהזיז אותו ולהחזיר את הכל, אז באיזשהו שלב הבית פשוט נראה בלגן, ואז אני אומרת, לא אכפת לי, בערב אני אסדר את הכל. איזה גבר יש לי! מכין שניצלים, מה קורה? כאילו שאלת לכם את השניצלים, אבל... אני חם לי. אז אנחנו יושבים ביחד כמשפחה ואוכלים ארוחת ערב. מה זה היום? מה זה היום? כן. מה זה היום? קידוש. היום קידוש? קידוש? היום לא קידוש, היום יום חמישי. מחר קידוש. איפה עמנואלי? הנה הוא שם. איזה חמוד הוא כאן שניצל. איזה חמוד. עמנואל הכר, אני אותו. בקיצור, עוד לי אמר, רצינו לספר להם. לא יודעת. רצינו לספר להם שבשנה הבאה ליה עולה לגן חובה, אריה עולה לטרום חובה, אז הן נכנסות לשני גנים שהם אחד, כל גן הוא אחד ליד השני. דלת אחת שלי ודלת אחת שלנו. נכון. בתו גן. והם יהיו ביחד באותו מקום, ביחד אותו צהרון. באותו צהרון הם יהיו ביחד. ובדיוק אנחנו יושבים פה ושואלים את עצמנו איך יקראו להם בשנה הבאה. אז אנחנו החלטנו שבשנה הבאה, איך כולם יקראו לכם בצהרון? בקשי סיסטרס. למה? כי זה המזלג שלך? לא. זה המזלג שלך. מה התוכניות להיום בערב? מה יוצא? אתה יודע מה הבטחתי לבנות? מה? שאחרי ארוחת ערב אנחנו יכולות לראות סרט שאלינו על הספה. אבל שלנו. שמה? שלנו. שלנו?
לא, שאלנו אותו מהמחשב. מה זה רצה? הנואן? מה? איפה הסרט נואן? איזה סרט נואן? מואנה. נואן. נואן. סרט נואן. No. What? If you thought next week. Next week? No, the princess. The princess one? Yeah. What's the princess one? The ballerina. One? Ballerina. Oh, the ballerina one. I couldn't find it to download. I don't think they have it on Apple. But we did get the Jungle Book. What? Mowgli? Yeah. Mowgli. Yeah. Mowgli. So we're going to watch tonight the Jungle Book, the original Banglit. You want to watch a Banglit with us? Yeah. Mommy, כל הסרטים שלי הם באנגלית. אני משתדלת כמה שיותר באנגלית. טוב, את יכולה בבקשה לקרוא לג'אנגו שיתחיל לנקות פה את כל הבלגן שזה עשה? אין לו את הבלגן? כל הרצפה שניצל. איזה כיף, איזה כיף לג'אנגו. הוא גם יאכל שניצל. הוא פשוט לוקח את זה וזורק את זה על הרצפה. אתם אוהבים לעשות בלגן. מ-day one. מ-day one. תגיד לכולם ביי. למה? רק עכשיו התחלנו. אבל כאילו זה המשך של כל היום וכאלה, אז נראה לי אנחנו נגיד להם ביי. כי הוא עוד מדגדגת אותי. אז יאללה, לילה טוב. ואנחנו ניפגש. ביי. ביי.